נץ ונשר, תאומי מהחלל. כשנודע לנו שגיבורי חלל, האסטרונאוטים הנודעים, מכנים את עצמם נץ ונשר, מיד החלטנו שאני אהיה נץ ומיכה נשר. החלטנו שבכל מקרה אנחנו נלמד בבית ספר האסטרונאוטים, ולאט לאט נכין עצמנו לכניסה לבית הספר, מתוך שנתאמן ונתחסן כהוגן. וברגע שהחלטנו, אני הלכתי הביתה והתחלתי להתחסן בפני פגעי קור וחום. נכנסתי למקלחת וקודם פתחתי את ברז המים הפושרים, ואחר כך להפך, סגרתי את הפושרים ופתחתי מים קרים מאוד, והבטן מיד התכווצה פנימה והגוף התחיל לרעוד. וכך עמדתי חצי שעה או 5 דקות והתחסנתי כמו שצריך. ואחר כך כשהתלבשתי נזכרתי שסבתא שלי קרא לי פעם סיפור על ילד אחד שהכחיל מקור ורעד כולו. אחרי הצהריים הרגשתי שנוזל לי מהאף והתחלתי להתעטש. אמא אמרה, ככה כמול ומחר תהיה בריא, ובינתיים תשכב לישון. מצב רוחי ירד, כמעט התחלתי לבכות, ובאותו הרגע נשמעה מתחת לחלון שלנו צעקה, נץ, נץ! רצתי לחלון, הוצאתי את ראשי וראיתי את מיכה. אמרתי, מה יש, נשר? והוא, בוא, צא למסלול. זאת אומרת לחצר. אז אני אומר, אמא לא מרשה לי, אני הצטננתי. ואמא ניגשה אליי, משכה אותי ברגליים לתוך החדר ואמרה, לא לטפס על החלון, אתה תיפול. עם מי אתה מדבר? ואני אומר, בא אליי חבר, תאום מהחלל. אבל אמא אמרה בקול ברזל, לא לטפס. אז אמרתי למיכה, אמא לא מרשה לטפס על החלון. מיכה חשב מעט ואחר כך הכריז, היא לא מרשה לטפס? ובצדק, זה האימון שלך כרגע, לא להתאפס. ובכל זאת אני הוצאתי את ראשי החוצה מהחלון ואמרתי לו בשקט, נשר, נשר, אולי אצטרך לשבת כאן יממות שלמות ללא יציאה. ומיכה שוב הפך את פשר העניין ואמר, טוב מאוד, מצוין, אימון נהדר. עצום עיניים ושכב כמו בתת צר וחשוך. ואני אומר, בערב ייצור איתך קשר טלפוני. טוב, אומר מיכה, אחכה לך. והלך. אני נשכבתי על המיטה של אבא, עצמתי עיניים והתאמנתי בעניין של שתיקה. אחר כך קמתי, עשיתי התעמלות ואחר כך הסתכלתי באשנב החללית, זאת אומרת בחלון, ובחנתי עולמות לא מוכרים. ואחר כך הגיע אבא והגיש לי ארוחה מזינה מחומרים טבעיים. ההרגשה הייתה מצוינת. הבאתי מיטה מתקפלת ושכבתי. אמא שמה את ידה על המצח שלי ואמרה, הילד חולה. אבל אני לא עניתי לה דבר. אם הם לא מבינים שהכל זה אימונים כי אני רוצה להיות אסטרונאוט, אז בשביל מה להסביר? אין צורך. אחר כך זה יוודע להם מהעיתונים כשיכתבו עליי ויודעו להם שחינכו בן כמוני. וכשחשבתי את כל הדברים האלה עבר די הרבה זמן ונזכרתי שאני צריך ליצור קשר טלפוני עם מיכה. יצאתי לפרוזדור וחייגתי. מיכה ניגש מיד, רק שקולו היה משונה. כן, דברו. אמרתי, נשר, זה אתה? והוא, מה? ושוב אני, נשר, זה אתה או לא? אני נץ, מה העניינים? והוא צחק לתוך השפופרת ואומר, חיים, זה אתה? מספיק לעבוד עליי. ואני, איזה חיים? זה נץ, שכחת? והוא, מי זה כאן עובד עליי? חוצפה שכזאת. ואני, אף אחד לא עובד עליך. וטרקתי את השפופרת. אני כנראה טעיתי במספר. ואז אבא קרא לי ואני חזרתי לחדר, התפשטתי ושכבתי. ושוב צלצל הטלפון ואבא קפץ ורץ לפרוזדור ושמעתי את קולו הרציני אומר, לא,
זה לא משפחת נץ, טעיתם. מיד הבנתי שזה מיכה, ושזה קשר חם. אני מיד רץ לפרוזדור וצעקתי, אבא, רוצים אותי! ואמרתי לתוך השפופרת, זה נשר? אני נץ. שומע? ומיכה, תדווח מה אתה עושה עכשיו. אני אומר, אני ישן. ומיכה, גם אני כמעט נרדמתי, ופתאום נזכרתי בעניין חשוב אחד. שמע, נץ, לפני השינה צריך לשיר ביחד את המנון האסטרונאוטים. אמרתי, כל הכבוד נשר, בוא נשיר. ואני התחלתי לשיר בכל כוחי, ואני שר מאוד חזק. אני במקהלה של בית הספר שלנו ראשון בעניין של קול חזק. וכששרתי, התחילו השכנים לדפוק בדלת שלנו ולצעוק, בושה! מה קרה? כבר מאוחר. חשבתי ששוחטים תרנגולת. אבל אבא הסביר להם, אלה שני תאומים מהחלל. נץ ונשר שורים לפני השינה. אז כולם השתתקו, ואני ומיכה שרנו עד הסוף. ובשבילים מאובקים של כוכבי לכת רחוקים, נשאיר את עקבותינו.